כלל נפלא, צופים יקרים, בזוגיות אומר לכם. הכלל יכול לשנות לנו את כל מהלך החיים. כלל בשלום בית. אגב, צופים יקרים, שלום בית זה לא רק ההפך ממלחמות בית. זאת אומרת, לא רבים, אז זה אומר שיש שלום בית. נכון, זה טוב, זה נפלא, זה שלום בבית. אבל שלום בית זה מלשון שלום, זה מלשון שלמות. אין סוף לשלמות, אין סוף לשלום בית. אין סוף לקשר העצום הזה בין הנפשות, בין הנפשות הפועלות, הבעל והאישה, וכמובן ההשלכה ישירה לילדים. כלל נפלא, לדבר על תחושות. לא לדבר מה עשית לי, מה עשית לי. לא להיתקע ולהתאפס על הדברים האלה, אלא לדבר על מה אני מרגיש. אני מרגיש קצת שלא לא, לא מספיק מקשיבים לי למשל. אני מרגישה שלא מספיק יש לי אוזן קשבת. לדבר על תחושות. זאת אומרת, ברגע שאנחנו אומרים לבן אדם, אתה לא שומע לי, את לא שומעת לי, את לא יושבת איתי, אתה לא יושב איתי. זה התחות, התחות. אבל אם אנחנו עובדים על גישה כזאת של לספר על תחושות, אני חושב שאני רוצה יותר, אני מרגיש שיש לי הרבה מה לספר. אני מרגישה שאני רוצה יותר לפרוק. אני מרגיש שחסר לי קצת יותר נופש. לדבר בצורה כזאת של תחושות, זה הרבה יותר מתקבל, זה הרבה יותר נשמע. למה להאשים? לפעמים הצד השני לא יודע, ואנחנו מאשימים אותו או אותה בחינם. אנחנו מאשימים אותם על לא עוול בכפם. ובאמת, גם אם נניח ויש סיבה, הרבה פעמים הסיבה הזו היא לא סיבה בעצם, כי האדם לא מודע ואדם לא יודע. לכן העצה הייעוצה היא לספר על תחושות. ברגע שאנחנו מספרים על מה חשוב לי, מה אני מרגיש שחסר לי, לא ברמה האישית, כלומר למה, בגלל מי, אלא מה אני חסר לי. זאת אומרת, אני מראה לצד השני, מה בבקשה אתה יכול לעזור לי? מה את יכולה לעזור לי? זה דבר נפלא, זה דבר מתוק. ברגע שיודעים לספר על תחושות, תמיד צריך לזכור שאנחנו מדברים על תקשורת בבית. אמר לי פעם אדם גדול, אתה צריך ללמוד להיות הכותל המערבי של אשתך, ואשתך צריכה ללמוד להיות הכותל המערבי שלך. שאנחנו צריכים תמיד להיות עם אוזן קשבת, עם יכולת להקשיב, עם יכולת לקבל. לא למהר להגיב, תקשיב, תשמע. חז"ל מלמדים אותנו, רבותינו אומרים שלאדם יש שתי אוזניים ופה אחד. אנחנו צריכים ללמוד יותר להקשיב מאשר לדבר. היכולת של אדם להקשיב היא יכולת נפלאה. הרבה משלום הבית תלוי ביכולת ההקשבה שלנו. כותל מערבי נמצא אצלך בבית. בהצלחה.